שלום, אני נעמה בר שי מלמרכז הרשת, והיום אני רוצה לדבר איתכם על שיתוף מסמכים בקבוצות בפייסבוק. פייסבוק מאפשרים לשתף מסמך בקבוצה. כל מי שחבר באותה קבוצה יכול ליצור מסמך, וחברי הקבוצה יכולים לעדכן את המסמך לפי רצונם. איך עושים את זה? במקום שעדיין לא יצרו בו מסמכים, ניתן ללחוץ בכותרת על האופציה Docs, ואז יש אפשרות ליצור את המסמך וללחוץ על אישור. כל חברי הקבוצה כאמור יוכלו לעדכן את המסמך הזה. במידה וכבר יצרו מסמכים, תיכנסו לאופציה של המסמכים, ושם תוכלו להיכנס או ליצירת דף חדש או לעדכן את המסמך שכבר קיים. כאן אני רוצה להראות לכם מסמך שעשיתי בקבוצה סגורה של הלקוחות שלי. אני עשיתי מסמך שכולל את העיסוקים של חברי הקבוצה, ואנחנו עכשיו נעדכן את העיסוק שלי בתוך רשימת הלקוחות. אנחנו לוחצים על האופציה של עדכון המסמך. כאן אתם רואים את רשימת הלקוחות שלי לפי א'-ב', כמובן שאפשר ליצור רשימה או מסמך לפי הרצון. אני אכניס את השם שלי ואת הפרטים על העיסוק שלי. כעת, משהוספתי את פרטי ההתקשרות שלי, אני יכולה גם להוסיף תמונה. וכאשר הכל מוכן, אני לוחצת על שמירה. כמו שאתם רואים, כדי להבליט בתוך האל"ף-בי"ת את השם הספציפי של מי שכתב את הפרטים, אני שמה כוכבית לפני וכוכבית אחרי, שעוזרות למצוא ביתר קלות את הפרטים שנרשמו. עכשיו נוכל לראות את העדכון. יש כאן את הפרטים שהכנסתי. כפי שאמרתי, אני משתמשת בקבוצה סודית בתור מועדון לקוחות, והכנסתי את האופציה לחברי הקבוצה לעדכן במה הם עוסקים בתוך קובץ יהודי, כדי שכל לקוח יוכל ללמוד על עיסוקו של הלקוח השני, לעזר בו ולקבל ממנו טיפים ועצות בנושאים שלא בהכרח קשורים לתחום העיסוק הספציפי שלי ולעובדה שהם לקוחות שנעזרו בשירותיי. אני מזמינה אתכם להצטרף לדף העסק שלי ולהתעדכן בטיפים ובסרטונים שאני מפרסמת. שיהיה לכם המשך יום נעים. נעמה בר שי מלמרכז הרשת.